אפס. היי לכולם, אנחנו עכשיו הולכים ללמוד את ריקוד ההפתעה לחתונה של אורי ודקל. הריקוד הולך על השיר Don't Stop Me Now של קווין, ונטע ואני נלמד אתכם איך לרקוד. מה שחשוב לדעת זה שלפני שהשיר יתחיל אנחנו נדאג לעבור בין האנשים וקצת לתת רמזים שהשיר הבא עומד להיות שיר ההפתעה. וברגע שאתם שומעים את השיר מתחיל, תבואו להתכנס ברחבת הריקודים, לעמוד בשורות עם הגב לדי-ג'יי והפנים לכיוון השולחנות. גם אם איחרתם לא נורא, תצטרפו אחר כך, ומיד שמתחיל השיר, תתחילו להצטרף בריקוד שאנחנו נלמד אתכם עכשיו. מה שחשוב לדעת על הריקוד שיש לו 3 חלקים, והם חוזרים על עצמם שוב ושוב במהלך הריקוד. חלק ראשון, שני, שלישי, אחר כך ראשון, שני, קטע מעבר, שני, שלישי. זה הכל. ועכשיו אנחנו נתחיל ללמוד הצעדים. עכשיו, כל זמן שהמוזיקה מתחילה להתנגן, כולם להתכנס ברחבה. הנה אנחנו הולכים, נעמדים. בזמן הזה נטע ואני נתפוס את לורי ודקל ונעמיד אותם בקצה של הרחבה. אוקיי? הנה אנחנו עומדים, מחכים. עכשיו מתחילים. ידיים קדימה, מעל הראש. ידיים קדימה ומעל הראש. ועכשיו מתחיל החלק הראשון. 2 צעדים ימינה, 2 צעדים שמאלה, ימינה, שמאלה, גלגול, עולים. 2 צעדים ימינה, 2 צעדים שמאלה, ימינה, שמאלה, גלגול, עולים, נפנוף. חלק שני, 4 צעדים קדימה, טוויסט 2, 3, 4, 4 צעדים אחורה, טוויסט למטה, טוויסט למעלה. הצלבה על החזה, קדימה. חלק שלישי, כן, כזה. עכשיו קדימה. מחייה למטה, למעלה, מחייה למטה, קדימה. Like, give me a call. ידיים קדימה, נפנוף. ידיים קדימה, מסביב לראש. רצים אחורה, מתחילים חלק ראשון מההתחלה. חלק ראשון. חלק שני מתחיל עכשיו. קטע מעבר, מחיאות עם בני זוג. בצד שני. כן, ליהנות מזה. פרי סטייל. ואחרי הפריסטייל אנחנו ממשיכים עם חלק 2. חלק 3. Like, give me a call. עכשיו חלק אחרון, נגמר השיר, כולם. זהו, זה כל הריקוד שלנו. אנחנו עכשיו נחזור לכולו מההתחלה. אם מי שרוצה לראות אותו, שוב. בלי מילים הפעם. ובלי טעויות. מתכנסים, נעמדים, מחכים שיתחיל. מתחיל חלק ראשון.
עוד פעם חלק ישן. קטע מעבר. פרי סטייל. וחוזרים לקטע 2. נתראה בחתונה.